היי חבר'ה, כיף לחזור עם סרטון נוסף. הפעם אני מקיים הבטחה שהבטחתי לילדים שלי, שזה לגלף להם קוסמים על העפרונות לבית ספר. אנחנו בתחילת ספטמבר, אז אני מתכוון לדבר הנחמד הזה. שתראו אותו בפוקוס, הנה. ובעצם מדובר בדמות של ווד ספיריט או וויזרד שמגולף על העיפרון. זה חתיכת עץ בסופו של דבר, דקה, אבל אחלה פריט ומגניב. אז אנחנו תכף נתחיל את הסרטון, נדבר על הכלים, נדגים את התהליך, צביעה, גימור, ואני מקווה שתהנו. אוקיי, אז אנחנו רוצים לגלף דמות של ווד ספיריט או קוסם. על עיפרון. עיפרון זה פריט מאוד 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 דק, עם מעט עץ בסך הכל. אז צריך לקחת את זה בחשבון, שזה נראה פשוט, אבל בגלל שזה צפוף, זה הרבה יותר מאתגר. בדרך כלל כשאני מעביר סדנות גילוף דמויות, ואנחנו עושים את זה מחתיכה כזו, אז יש את המרחב לאחוז ולגלף בצורה בטוחה. אז זה היתרון של חתיכת עץ גדולה. מצד שני, אתם יודעים, עיפרון זה דבר מגניב. אז מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים עיפרון. אני בכוונה אוהב את העפרונות שהן בגוון כהה, כי אז הדמות בולטת עליהן. העיפרון הזה הוא משושה רגיל, סטנדרטי, וצריך להיות מעץ. כי יש כאלה שזה מכל מיני תערובות יצוקות, או פלסטיק אפילו, וזה לא מומלץ. יש עפרונות, מה שנקרא עיפרון אגרים, שהם בצורה יותר ליפסה, אז הדמות יותר רחבה. ויש דברים יותר שיווקיים של חברות, שזה עיפרון משולש, שזה נהדר. אבל בגלל שיש את הפרסומת בכל מקום, אז אני לא, אלא אם כן אני אקלף את כל הציפוי. אוקיי. הדבר הזה, זה בעצם מה שהכניס אותי לגילוף דמויות, כי זה כל כך חמוד ומתוק. אז הזמנתי ספר שנקרא Whittling Pencils. הוא מאוד זול, 40 שקלים, אבל בצורה מפתיעה זה מאויר, זה לא מצולם, אז אני, אתם יודעים, זה עוזר, אבל לא התרשמתי כל כך. אבל העפרונות שיש פה הם מדהימים. אנחנו צריכים סכין גילוף דמויות. זו סכין שלי. מה שחשוב זה שזו סכין קצרה, עם קצה חותך ישר. אפשר גם עם וריאציות, אבל זו סכין שלי. והכנתי לה נדן מפקק שעם של יין. אוקיי? תמיד צריך להיזהר כששולפים ומכניסים למקום. זו הסכין. בנוסף, אנחנו צריכים מפסלות. במיוחד מפסלות זעירות, מה שנקרא מיקרו, של מילימטר או חצי מילימטר, V, U. היתרון של מפסלות או המטרה שלהם זה שבעצם הן באות בסט עם קשתות שונות. ואז אני יכול להיעזר בזה בצורה ישירה, במקום לגלף את זה עם הסכין. למרות שיש כאלה שעושים עם הסכין וזה גם לוק. קיימת גם החברה הזו, פאוור גריפ, אפשר להשיג אותה גם בארץ, גם באמזון. אוקיי, אז זה העיפרון שאני רוצה לגלף. פה יש את כל הלוגו, אז אני פשוט הופך לצד האחורי. אני שואף לגלף את זה בחלק העליון, כדי שכשאני אחדד, אתם יודעים שיהיה לי, לא יעשה באמצע או משהו כזה. טוב, אז אני לוקח את הסכין. המפסלות פה לידי למה שאני אצטרך. חשוב שהם לא ידפקו אחת בשנייה. זה נכון לכל כלי הגילוף. אז בשלב הראשון אני בערך רוצה להחליט איפה תהיה הדמות. אני מסתכל, אז אתם רואים האף בערך בגובה הזה, אבל זה לא מאוד מאוד קריטי, אני פשוט בא. יש הרבה דרכים איך לגלף, אני אראה לכם איך אני עושה. אני יודע שהאף בערך פה, אני עושה קו שנקרא סטופ.
ורליף קאט לכיוונו מייצר לי V קטן. עכשיו אני אצייר את האף. בדרך כלל כמובן שאני מגלף יותר נוח לי, פה אני רוצה שהצילום יהיה בפריים, אז זה דווקא פחות נוח לי. איפה אתם? הנה. אוקיי. ארובת העין תלך לפה, והמתח יהיה בערך פה. אוקיי. תראו, בגלל שהעיפרון מאוד דק, צריכים להיות מאוד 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 זהירים. אוקיי? עבודה כזו והחלקה, זה יכול בקלות להוביל לפציעה. מאחר ואני לא יודע מי ומה הרמה של מי שצופה בסרטון, אני ידגים שאני מניח את העיפרון על השולחן, מהדק פה, מאוד מאוד רחוק, אוחז את העיפרון, את הסכין כמו עיפרון, ונותן עיצה יחסית עמוקה פה. אותו דבר צד שני, אוחז פה. אז עשיתי כמו משולש, אבל שהוא לא מתחבר בקצה. אוקיי, הוא לא מחובר לשפיץ בקצה. אני מאוד מאוד מקווה שאתם מצליחים לראות את זה. אוקיי. אותה נקודה שסיימתי בה, אני נותן את הזווית של ארובת העין. הזווית הזאת קובעת מאוד את הבאות. אם זה יהיה נמוך, זה יהיה עצוב. אם זה יהיה גבוה, זה יהיה כועס. אופקי זה כזה ניטרלי. אני עושה דמות של קוסם, לדעתי צריכה להיות חושבת ומאוהרת. אז אני עושה כלפי מטה, קצת. עם השפיץ ומאוד נזהר, כן? הסכנה היא פה החלקה. ברגע שיש לי פה שני חיתוכים, אחד פה ואחד פה, אני יכול לבוא עם הסכין ולשלוף את זה. מאוד בזהירות. האזור העמוק זה האזור של העין. אני רוצה שהוא יהיה אפילו קצת יותר עמוק. הנה. צד שני, אני הופך ועושה את החיתוך השני באותו אופן שראיתי לכם קודם. מחזיק בצורה הפוכה, תומך עם האגודל ועושה תנועה שקוראים לה פוטטו פיל. אוקיי, אז אני כבר יכול לראות שיש לי פה הפרדה, שבעצם יש לי את מה שיהיה האף, אני עוד יעגל ויטפל בו, ויש לי פה סימון שסימנתי עוד מקודם למצח. אז אפשר לעשות את זה בסטופ קאט כזה עם הסכין, ואני רוצה בכל זאת להדגים עבודה עם המפסלת, אני מניח את זה שוב פעם על השולחן, וב-90 מעלות נועץ את המפסלת בגובה שאני רוצה כלפי מטה, ואז אני יכול קצת למשוך אותה צידה. אוקיי. מהקו הזה, אני רוצה ללכת לכיוון הקו שעשיתי, שזה בעצם המצח עכשיו, מה שאני מגלף. עשיתי סטופ קאט ואני עושה עכשיו רליף קאט לכיוון המצח. יופי. שימו לב שאני בודק עם האגודל מה התנתק ואני לא מנסה לגרד עם הסכין כי זה יהרוס לנו את החוד. יופי. תזכרו שאין לנו הרבה עץ בעיפרון, אז לא למהר ולהוריד מאוד מאוד בעדינות. אם צריך לנקות, אני יכול לחזור עם המפסלת ולנקות קצת את הסטופ קאט הזה. אוקיי, אז כבר יש לנו פה את הדמות. אני יכול לראות מצח, אף, זה מתקדם. אוקיי.
אם תשימו לב, בדמות המגולפת כבר, במבט צד, אז אני רוצה שתהיה כניסה מגבוה כלפי מטה אל המצח, וגם הזקן הולך כלפי מטה. אז אני עכשיו רוצה לייצר את זה, וזה גם מחליט את הגודל, כמה זקן, כמה שיער. אז אני מחזיק את זה, והתנועה היא כמו פוטטו, פשוט יהיה לי לא נוח לאחוז פה ולעשות פושקט. אז אני מעדיף לעשות את זה ככה, אני שם את זה פה, כמו פוטטו פיל, ומעדק עם האגודל השני. עכשיו אני יכול לגלף בירידה לכיוון המצח. זה בעצם הכנה של אזור השיער. אוקיי. האזור של המצח, אני הייתי רוצה שכן הוא יישאר יחסית נקי ומוגדר, אבל המקסימום אחרי המפסלות אני זה. אז הנה, יש לי פה הכנה לשיער. אותו דבר אני אעשה לזקן. לזקן יש לי פה את המרחב, מקווה שאתם רואים את זה, יש לי פה את המרחב של העיפרון, אני יכול לעשות את זה אפילו בפושקט. חשוב מאוד להיות זהירים וזהירות, לא לתת מכה חזקה לכיוון האף. הנה האף. אני רק מנסה לגלף את הציפוי ובערך לדעת לאן אני מכוון פה. אוקיי. אז זה בערך המרחב של הדמות שלנו. אז עכשיו אני הייתי רוצה קצת לצייר שנראה את זה. אוקיי. העיניים יהיו פה, פה יהיו שערות, אני מניח את זה. החיפרון ומצייר. מקווה שאתם רואים את זה. זה כיוון של שערות, פשוט יעזור לי להסתכל על זה. שפם, אוקיי, שנייה, לפני השפם השארתי את האף משולש, אבל זה הזמן לטפל בו. אני רוצה לקטום לו מעט את הפינות פה. אוקיי, כבר אתם רואים שהאף השתנה והוא לא תחתית שטוחה, אלא טיפה הגלתי את זה. ואני רוצה להשאיר את החותם הכי גבוה ולדחוף את האזור הזה, שאתם רואים שהוא עדיין שחור, אל מתחת מה שסימנתי פה כערובת העין. אוקיי, אני פשוט נכנס בצורה כזאת ורוצה לקלף את האף. איפה שאתם מזהים שפיץ, אפשר לקטום אותו. פשוט לקטום אותו. ב-45 מעלות, מחליף כל הזמן אחיזות, שיהיה לי נוח. אוקיי. הדמות הזו עם אף יחסית רחב, אבל זה נהדר. אני יכול לקחת גם מפסלות שונות, להניח ולעשות פה אולי את התחתית. אני יכול לעשות זה מפסלת עגולה קטנה, אז אני יכול לעשות פה ממש נחיריים, פשוט נועץ ב-90 מעלות. כן, אני מקווה שאתם רואים את זה. וטיפה בעדינות משחרר את זה עם הסכין, כי ברגע שעושים סטופ קאט צריך לשחרר את זה עם רליף קאט. אוקיי, שפם. השפם, אני מצייר אותו פשוט מהפינה של האף, כלפי מטה. ואז אני לוקח את המרחב, זאת אומרת, איפה יהיה הפה? אם אני אשים את הפה פה, זה שפה מאוד עבה, שזה אחלה. אז אני אשים אותו פה. בואו נצייר את זה. צד
שני. אוקיי, הפה נמצא פה. ופה בעצם יהיה, אני אצייר פה את הזקן שלו. אני רוצה שהזקן ילך בקשת כזאת, זאת אומרת בקשתות S כאלה. עדיף להימנע מזקן של קווים ישרים. אוקיי, זה רק סימון. טוב. אז דבר ראשון, אני רוצה לעשות סטופ קטים סביב השפם. מחזיק את העיפרון. יצחר, מחזיק את הסכין כמו עיפרון. נועץ פה צמוד לאף ועושה סטופ קאט, פה יהיה הפה, נותן יצא קצת חזקה יותר, ושפם, זה אמור לפגוש את הצד השני. אוקיי, בא לקצה של האף, כי השפם צמוד לשם, וסטופ קאט. אזור הפה, בדיוק באותה נקודה שבה הייתי מקודם, זה השפם, אני צריך שהם יתחברו הנקודות האלה, הקווים האלה. אוקיי, הפה, אני עשיתי סטופ קאט גם מהכיוון הזה, ועשיתי סטופ קאט גם מהכיוון הזה. עכשיו אני רוצה לייצר הפרדה, אני רוצה שהשפם יהיה יותר גבוה, אז אני מוריד לו גם קצת מהכיוון של הפנים, וזה מאוד עדין, אני מקווה שאתם רואים, אבל זה משאיר פה לחי, הופך. עוד בעדינות לכיוון הסטופ קאט. ואני רוצה לשחרר את הסטופ קאטים האלה, אז למשל אני יכול לבוא מהכיוון הזה. אתם רואים, אני מתקרב בזהירות. התוצאה, אומנם מחקתי את הציורים שלי, אני אצייר מחדש, אבל התוצאה היא שהשפם יישאר מורם מהזקן. ובאזור של הפה אני בכלל רוצה שתהיה נעיצה יותר עמוקה, אולי אפילו אם אני אגיע לאופרת, אז תראו נקודה שחורה. אז אני עושה שתי סטופ קאטים יותר עמוקים, ואני רוצה לשחרר אותם בריליף קאט, שיגיע קצת עמוק. הנה, כבר רואים פה קצת מהאופרת. הרבה פעמים תוך כדי גילוף, אם צריך, אני לוקח מברשת וקצת מקרצף את זה. אוקיי, אז עכשיו יש לנו פה מעט מהעופרת שבעצם נותנת לנו כמו צל של הפה, שזה טוב. נצייר עוד פעם, ולדעתי אפשר לעבור למפסלות, אם אפשר קצת לנקות פה ושם את המצח. אוקיי. טוב שכשאני אגיע קרוב לקצה אני עוצר ואני פשוט מנסה לשחרר את הזה. אוקיי. האזור שבעין שצמוד לאף אמור להיות האזור העמוק ביותר. אז אם אתם צריכים לשחרר שם ממש מתוך העומק זה טוב. אוקיי, אז עוד פעם נצייר את הזקן, אולי נעשה את זה אפילו טיפה יותר ארוך. נרחיק את זה קצת לפה. פוטטו פיל, צריך להיזהר על הקרית פה. מי שלא מנוסה, אני ממליץ לו לעבוד עם כפפות שמגנות. אוקיי, אני אצייר עוד פעם את S של הזקן. משהו כזה. אוקיי, מפסלות. אני רק אסתכל. אני אקח מפסלת V של מילימטר.
יש לנו V ויש לנו U. אז הנה, זה קשה קצת להבדיל, אבל הנה זוזו. זה נקרא ידית אגס, וזה כמו שוב פעם אחיזה כזו, כמו עיפרון, שזה מאוד מאוד נוח. שתי המפסלות הן נהדרות. אוקיי, הרבה פעמים כשאני עובד, יש לי כזה דבר שנקרא בנצ'וק. היתרון שלו זה שאני יכול להניח אותו, ועכשיו אני יכול להשעין את העיפרון ולדחוף עם המפסלת. אני מקווה שזה ברור. הנה, אם אין לי את הדבר הזה, זה רק מודבק. אם אין לי את הדבר הזה, אז אני צריך לאחוז את העיפרון ולדחוף. זאת אומרת, אין לי את הזה, או שאני אשים את זה פה, בתוך הדבר הזה. אבל בשביל שתראו מה שאני עושה, אני אעשה את זה כאן. אוקיי. אז לפי הזה, אני פשוט משנה את הזוויות, גם של המפסלת וגם של העיפרון. נשען כאן. ומשתדל להתאפס. זה לא נורא אם זה יוצא, זה לא חייב לזרום במהלך אחד. זה מהלך אחד, אבל זה לא חייב. ראיתם מקודם, אני פשוט מחבר את התנועות. אני עושה לפי הציור שעשיתי. בדרך כלל אני עושה את זה יותר קרוב כשאני מתכופף וכו', אבל עכשיו פה בשביל שתראו, מקווה שאתם רואים. אני רוצה שהשפה יראו שזה שערות פה, החיבור לצבע של העיפרון. אוקיי. קצת קשה לתפוס אותו. בסדר, את השיער. קצת יותר קשה פה לאחוז, אבל אפשרי. שוב פעם, בשיער אנחנו גם ראש וגם זקן, שפם. אנחנו מעדיפים שלא יהיו תנועות ישרות, אלא שזה יהיה, הכל יהיה כזה קשתות או אס. אתם רואים שאני עצרתי, ואני עדיף לנתק את זה פשוט בצורה כזו, ולהעיף מבט מה קורה שם בחיבור. אוקיי, אני יכול לעבוד עם המפסלת גם בתנועה חזרה, אבל אתם חייבים להיות מאוד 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 זהירים, שזה לא יעוף לכיוון היד. אוקיי. טוב. אתם תשימו לב שלא עשיתי על השפם, אני עושה את זה בכוונה. אני מעדיף שבדמויות שלי השפם שונה במרקם לעומת השערות של הזקן. אז עכשיו אני בכל זאת רוצה לנקות קצת סביב השפם. אוקיי. הרי עשיתי סטופ קאט, אז אני יכול לחתוך לכיוונו והוא יישאר גבוה. ותכף אנחנו נצבע את זה. אם משהו לא מתנתק, אז אפשר פשוט לעשות סטופ קאט חדש. אוקיי. מעדיף שלא יהיה שחור על השפם, אז אני פה מוריד את זה. אוקיי, מעמיק עוד יותר את העיניים. גם בעיניים, אם תבצבץ מהתופרת שמה, זה יהיה נהדר, וגם אם לא, זה גם בסדר. אוקיי.
מצח, אני לא רוצה שיהיה לי פסים ישרים מהסכין. עבודה עדינה, זה פריט כל כך עדין. אוקיי, החיבור בסדר. טוב, לגבי העיניים במקרה הזה, מה שאני יכול לעשות זה באמת פשוט לקחת למשל מחוגה או משהו כזה ופשוט לתת נעיצה בעיניים, אבל באותה מידה בדיוק אם אני אקח עיפרון שהרגע חידדתי אותו ואני אתן נעיצה לעיניים, אז זה גם יצבע קצת. אוקיי. ארובת העין, אני אוהב לקטום מעט ואז נוצרות גבות. אוקיי, אני אצלם לכם את זה בהגדלה עוד מעט. טוב, עכשיו הגענו לחלק של הצביעה. אפשר עם אקריליק ואפשר עם צבע מים. אני אצבע עם צבע מים לבן, ככה אני אוהב, אבל אפשר, אפשר להשאיר טבעי, אפשר הכל. לא צריך הרבה, אני לוקח קצת ואני בכל זאת צריך להיזהר על הפנים ולעשות רק על השערות, לא אכפת לי אם זה עולה לעיפרון, זה ציפוי פלסטיק, אני אוכל בקלות לנגב את זה. אני רוצה גם את השפם. אם נחלחתי או אם ראיתי משהו שמפריע לי, אני יכול בתוך שנייה לגלף את זה, זה עץ, אז אין בעיה. שפם לא יצא סימטרי או משהו כזה, אבל אתם יודעים, גם אנשים לא סימטרים, אז זה בסדר. ובטח קוסמים, צריכים לעבוד קשה בשטח. אוקיי. בסדר. אז עכשיו מבחינת נותן לזה כמה שניות, ואני יכול פשוט עם חתיכת טישו לנגב את העודף שעלה על השחור. אפשר גם אחר כך כשזה מתייבש. אז יש לנו את הדמות. זה השלב שבדרך כלל אני נותן לו קצת קצת להתייבש ואז אני שם שמן, אבל אנחנו נזרז את העניינים. אז יש לי שמן, זה שמן טנג, זה מה שאני משתמש לכפות, אז אני כבר משתמש גם בו לדמויות. יש לי מכחול שהוא מיוחד לשמן, כי השמן פלמר והוא נהרס. אז אני רק רוצה לעשות, אפשר אפילו גם רק עם הצד של ה... סליחה, רק עם הצד של העץ. כל מה שאני רוצה זה לטפטף באזור של הפנים, של העין, אף, ואפשר אפילו בצורה עדנית, ואם בכלל הכל יבש, אז אני עושה אפילו גם על ה... על כל הדמות. זהו, גם פה אני אתן מספר שניות שזה יספג. ואז אני אעדיף לנגב עודפים שעלו על העיפרון. אוקיי, אז יש לנו את הקוסם שלנו מגולף. אז אני עמדתי בהבטחה שלי לגלף קוסמים לילדים,
לבית ספר. כמובן שאני לא אמליץ להם לחדד את העיפרון, אלא רק לדעת שהוא איתם ושומר עליהם בבית ספר. ואם יש שאלות או משהו, אז אתם מוזמנים ומוזמנות לכתוב בתגובות פה, אני עונה. מי שמעדיף לבוא ולעבור סדנה מסודרת, ללמוד את כל התנועות בצורה יותר נוחה, אז אנחנו מגלפים דמות כזו של קוסם. הדמות הזו, אני שם לה גם מגנטים, אז אחרי זה נמצא על המקרר. ומפה אפשר כבר להתפתח בעצם לכל העולם של גילוף דמויות, שזה עולם עצום. בגדול כל מה שצריכים זו סכין, עץ או עיפרון, ומספר מועט של מפסלות. אז תודה שצפיתן, צפיתם, אני מקווה שנהנתם, שתתנסו בזה. רק תזכרו לעבוד בזהירות, כי עיפרון זה חתיכת עץ מאוד מאוד דקה, והכל יותר צפוף. אז תעבדו לאט, תעבדו בטוח, תעבדו עם כפפות. אם יש שאלות או כל דבר שעלה, תגיבו, אני אשמח לענות. לינקים למוצרים אני שם בתיאור, שזה אוכל לעזור לכם. ובכל מקרה יש עוד מידע רב וסרטונים נוספים בערוץ וגם באתר שלי. במידה ואתם רוצים, אז אתם ממש מוזמנים להגיע וללמוד סדנה של גילוף קוסם. אתם רואים איך חמוד הדבר הזה? זה עם מגנטים. אפשר להגיע גם קבוצות, גם יחידים. אני כאן. זהו. אז עד הסרטון הבא. נתראה, ואם יש לכם הצעות או משהו כזה לסרטונים, אז אני אשמח. וזהו, אני אלך להסתפר.